ביום שבת התחילה מלחמה במדינת ישראל. מאות הרוגים, אלפי פצועים, מאות חטופים וסיפורי זוועה שאין לתאר. פתאום אני מתחיל לשמוע קרב יריות מטורף. הילדים היו 16 ילדים בממד, שפשוט נעלנו אותם שם. אני מתחיל להגיד על עצמי את השמה ישראל ואת הכל, ואני זה, הוא מדמיין שמחר בבוקר אני כבר לא קיים. הבנו מהר מאוד שיש חטופים ויש נפגעים, ואיכשהו אנחנו גם הבנו מהר מאוד שאבא שלי הוא בין הפצועים. אנחנו משפחה של 12 אחים ואחיות, כולם גרים בסדרות, שזה כאוס. כי אתה יודע שכולם שם. הוריתי פה בבית החולים לפנות קומה. קלטנו משפחות, ילדים, נשים, גברים, ילדים שלא דיברו, עם עיניים מזוגגות ועם טראומה מטורפת. הנה, היא פתאום צוחקת. היא לא הפסיקה לבכות, ולהיות חרדה, ולהיות מודעת. באמת, זה בזכות כל האנשים המדהימים שיש פה. אירוע ענק שאנחנו אפילו לא יכולים לתאר את מספר הנפגעים שהגיעו אלינו. הטיפול הטוב ביותר שבתי החולים יכולים לתת הוא רק השלב הראשוני של הצלת החיים. אך שלב השיקום, פיזי והנפשי כאחד, הוא זה שיקבע האם הפצועים יוכלו לחזור לחייהם מהר ככל שאפשר. עם ישראל חי, אתם מכירים? חי, עם ישראל חי. אנחנו בית חולים שערוך בטווח זמן מיידי, להקים מערך שיקום שיטפל במאות נפגעים ונפגעי חרדה. אנחנו בונים אגפים, אנחנו צריכים ציוד, אנחנו צריכים כוח אדם. בבית החולים שלנו אנחנו מטפלים כבר במשך שנים בטראומה ובפוסט-טראומה. יש לנו את הכלים, את הניסיון, את המטפלים, את כל התשתיות בעצם לתת מענה לקהל רחב מאוד של אנשים. עכשיו, מה זה אומר מסגרת שיקומית שאנחנו הולכים להקים, שהולכת להיות ייחודית ויחידה ומיוחדת בעולם? המרכז הזה יהיה מרכז שיקום יום שיטפל וייתן חבילות של שיקום יום לחזק את האנשים. במרכז יהיו מחלקות אשפוז, ולצד הדבר הזה צריך להיות פה מטפלים רגשיים שיודעים להכיל את המשבר הענק שנוצר בלב של האנשים האלה, ולתת להם שוב להפיח בהם את רוח התקווה. בניית חוסן, החל מהשלבים המאוד מאוד ראשונים, הוא כמובן תורם בכלל, ואנחנו כולנו יודעים שגוף ונפש אחד הם. ראינו שיפור סופר דרמטי בכל המדדים שאפשר לכמת אותם. הגרף הזה למעשה מרכז באופן סכמטי את כלל התוצאות שבאמת מדהימות, הרבה מעבר למה שציפיתי אני באופן אישי. אנחנו רואים שלאורך כל המדדים, היכולת לפתור בעיות, החיוניות, mental health, כולם השתפרו בצורה משמעותית, אפילו עד פי שתיים בתפיסה העצמית של הבריאות. החוסן נשמר אפילו לאחר כחודש, ללא שינוי דרמטי, ואפילו בחלק מהמרכיבים החוסן אפילו השתפר. אנחנו רואים שגם מדדי איכות החיים השתפרו בצורה דרמטית, ב-170%, 100%, 140%, והדבר הזה הוא מדבר ביד עצמו, לא רק התחושה העצמית של השיפור, אלא ממש נמדד בסרגל אובייקטיבי ובסרגלים מתוקפים. וגם כאשר אנחנו משווים לתוכניות אחרות שמתקיימות בעולם, על אותם שאלונים, אנחנו רואים שהתוכנית היא מאוד מאוד אפקטיבית, בכמה מונים בהשוואה להצלחה שיש בתוכניות אחרות. ואני חושב שזה נקודת אור, אולי אור לגויים, אם אפשר לומר את זה ככה. אני מאוד רואה את הצורך ואת היכולת להרחיב את התוכנית הזאת הרבה מעבר לגבולות הכחול לבן. אני עברתי טראומה, וכדי להתקדם בחיים, אני צריך עזרה. וכמוני יש עוד עשרות אלפים, ואני מאמין ובטוח שהם גם צריכים עזרה. כי אחרי דבר כזה אי אפשר לחזור לשגרת חיים ולנהל חיים תקינים. המציל נפש אחת בישראל כאילו הציל את העולם כולו. ופה אנחנו צריכים את עזרתכם. אזרחי ישראל, אזרחי העולם, תעזרו לנו להציל כמה שיותר נפשות בישראל.